רגע, עוצם את העיניים ואבא מבין אם עשו לי טוב. טוב, יאללה. נו, אתה מבין לי? פתחי את הפה, נו. אוקיי. הגבינה הזאת. יפה, אבל לא להסתכל. לא הסתכלתי! אוקיי, לא להסתכל. סגרי עיניים. עכשיו אני עושה לך. לא, סגרי עיניים. למה? כי את צריכה לנחש. אוקיי, חריף קצת. הבאת לי? נו, פתחי את הפה. מה? מה זה אבל? אמרתי לך, החריף הזה. זה סחוג. חריף לה, היא אומרת, נויה חריף לאריאל? הנה, יש לך מים שם, הבאתי לך, לא? סליחה.